קודם כל, לפני שנתחיל את השיעור, אני רוצה לחזור שוב ושוב ולחזק את ידי כל הפועלים בבחירות למען הצלחת תנועת ש"ס. יש בזה קידוש השם. ומי שנמנע, אני לא מדבר על אלה שהולכים להצביע למפלגות חילוניות או שיש בתוכם חילוניות. אני מדבר על כאלו שנשארים מכל מיני סיבות של צדקות מדומה וכיוצא בזה, מי שנמנע הוא מזלזל בכבוד שמיים. יש בזה חילול השם. כי היום כולם יודעים שמה שעומד על כף המאזניים זה הממשלה הזאת של אנשים שהם נגד הדת, חד משמעית, זה שנקרא ראש הממשלה שלהם, רק לפני פחות מחודש הוא חיתן את הבן שלו ביום שישי אחרי הצהריים בלי, בלי חופה וקידושין. לא כדת משה וישראל. הבן שלו לא ממזר, אבל הוא לא רצה לחתן אותו כדת משה וישראל, כי זה אצלו אידיאולוגיה. אצלו זה אידיאולוגיה. לא היה דבר כזה מעולם שיעמוד בראש השלטון אדם שאצלו זה אידיאולוגיה נגד. אצל ליברמן זה לא אידיאולוגיה. זה יותר תאווה כזאת, זה אדם שמלא שטוף בקנאה ושנאה, זה שנאה יותר כזאת, קנאה, מידות רעות, מלא מידות רעות. אבל פה זה לא זה, זה פשוט אידיאולוגיה נגד הדת. בלוויה של אבא שלו, הוא לא הסכים להגיד קדיש, הוא לא הסכים לחבוש כיפה. ואחר כך, כמה שהפצירו בו, הרב אריה דרעי היה לידו, כמה שהפצירו בו, הוא לא הסכים. בסוף, הרב ישראל מאיר לאו אמר אני אגיד קדיש, הוא לא הסכים, הוא, לא, הוא, הוא הקובע בלוויה של אבא שלו, הוא לא הסכים שיגידו קדיש. זאת אומרת יש פה אידיאולוגיה נגד הדת, חד משמעית. אני לא מדבר על זה כבר שהם רוצים לשתף בתוכם את הערבים, את החרדים לא, אבל את הערבים כן, לכן אני אומר כל מי שנמנע שידע שהוא מחלל שם שמיים. חשוב מאוד מאוד שכל אחד ואחד ילך בכל מה שהוא יכול, לא רק שיצביע, אלא גם יפעל. ואני בטוח שכל מי שיפעל, זכותו של אבא תגן עליו, אבא יהיה מליץ יושר עליו בעולם הבא, אמן כן יהי רצון.